ועכשיו לסיפור שחשפנו כאן השבוע, שסוהרות אולצו להשתבץ באגפי המחבלים והוטרדו מינית. הערב אנו חושפים כי לא מדובר במקרה יחיד, אלא בתופעה סדרתית. כתבנו לירן לוי, הערב אתה חושף עדות נוספת של סוהרת מכלא גלבוע. מיד נרחיב בנושא, אבל קודם הכתבה שהכנת. אני הייתי הראשונה שעטפתי את הדברים, אוקיי? אני הייתי הראשונה שהייתי הולכת ומדווחת שהוא היה מבקש שהסוהרת הגבוהה והיפה תבוא לעבוד, את היא קטינה בזכותי, את ככה, את פה, את שם, הייתי הולכת ומדווחת. מי אמר את זה? ולא, ואת התייחסי, עטלה. עטלה הוא מחבל מהפתח, אסיר עולם ממנהיגי המחבלים בחלק גלבוע. נון, סוערת בכלא, החליטה לספר לנו מה חוותה שם לאחר ששמעה את סיפורה של יוד, חברתה הסוערת. עדות שחשפנו כאן. הייתי סוערת בביטחוני, והייתי שונאת לעבוד שם, ואומרת שהבן אדם מציק לי, ומציק עכשיו. הוא היה כל הזמן עובר בסגנון כאילו נוגע בי, אוקיי? כאילו בטעות. עכשיו, פעם ראשונה אמרתי, טוב, יכול לקרות דבר כזה שזה בטעות, אבל פעם שנייה, ופעם שלישית, ופעם רביעית, כאילו, מה קורה? מה קורה? ושהייתי הולכת ומדווחת, די, אני תכתי, הוא שם פגר, הוא פה, הוא שם, הוא זה, הוא זה. למי היית מדווחת? לקצין מודיעין. מה שהייתי באה ואומרת, היא וחברותיה הרגישו שלא הייתה להן אוזן קשבת, והן לא הבינו מדוע המפקדים שלהן התעלמו מהתלונות. יש שם משהו בטריח שאני לא יודעת מאיפה הוא התחיל, לא יודעת למה הוא התחיל, לא יודעת למה לבן אדם שיושב על מאסר עולם יש כל כך הרבה פריבילגיות, וכשלא מעירים לו, אוקיי, אני לא מאשימה אותו, אני באמת אומרת לכם שאני לא מאשימה אותו, אני מאשימה את הקטימונים. לאורך השיחה מעלה נון שוב ושוב את המצוקה שלה ושל חברותיה ומספרת שהן הרגישו שהמפקדים שלהן משתמשים בהן. היו שמים אותנו שם בכוונה, גם באגף של החמאס שמו אותי בכוונה. הלכתי, אמרתי, תקשיבו, נכנסתי לאגף של החמאס, איזה אסיר אחד על כיסא גלגלים אמר לסוהר שהיה איתי, למה אתה מביא אותה כל שעה שתבוא כל רבע שעה, הלכתי ודיווחתי על זה, הכניסו אותי לעבוד שם בכוונה. עכשיו הלכתי למפקד שלי ואמרתי לו, תגיד כאילו, שהשתמשו באמא שלהם בתור אובייקט מיני, למה אני צריכה כאילו לשרת את האינטרס? למה? למה? למה זה מחבלים? מתנערים מכל דבר, פשוט מתנערים. אני יכולה להגיד לך שבתור בחורה חוויתי שם דברים נפשיים לא קלים, איומים. שהסיר יותר חזק ממני, שמה שהסיר יגיד זה מה שיהיה, שאני לא מרגישה בנוח, שמטרידים אותי, ומה? למה? למה מה שאני אומרת נעלם? למה מה שאני אומרת נכנס מתחת לשולחן? למה הופכים אותי ללא בסדר? אני בעייתית? פשוט מצמרר, כתבנו לירן לוי, היום בשירות בתי הסוהר מחליטים לפתוח בחקירה פלילית. נכון, אתמול דיווחנו שנציבת שירות בתי הסוהר מינתה קצין לבדוק את האירוע, וממש לפני כשעתיים אנחנו מקבלים מדובר שב"ס הודעה, שבה הוא אומר בהמשך למינוי קצין בודק לבדיקת השלכות האירוע בבית הסוהר גלבוע, לאור ממצאים ראשוניים, 24 שעות, כן, לא יותר, אותה נציבת שב"ס להעביר את הממצאים ליחידה לחקירת סוהרים, אותה יחידה שנאמר יחידה משטרתית מסונפת ללאב 433 על מנת לבחון פתיחה בחקירה פלילית בנושא. צריך לומר, דובר השב"ס הודע שהפרסום שלנו היה נכון ומדויק בניגוד להכחשה הגורפת והמאוד לא נעימה שהוא הוציא גם בתגובות רשמיות וגם השתלחויות שהוא עשה בטוויטר כלפי הפרסום עצמו. אבל תשמעי, זה כבר לא משנה. מה שמשנה זה שדברים נחשפים, והנה חשפנו עדות נוספת, ודנה, יש עוד עדויות, יש עוד קצינות, יש לנו עוד דברים בקנה שאנחנו עדיין לא חשפנו. הדבר הזה הוא אפילו לא פסיק ממה שקורה בתוך שירות בתי הסוהר, ואנחנו מדברים רק על כלא גלבוע. עם זאת, צריך לומר, עובדי שירות בתי הסוהר באופן כללי הם עובדים מסורים, נאמנים, זה גוף מאוד חשוב, אסור להכפיש את כולם, אבל אין ספק שאסור לתת את הדברים האלה מתחת השטיח. ודנה, אנחנו כבר תקופה ארוכה כאן מדברים על אנחנו בעצם גם נחשפים לתנאים של האסירים בכלא. לתנאים של האסירים, וכל פעם אנחנו אומרים, היינו אומרים, עדיין אומרים, שמי שמנהל את שגרת חיי היום-יום בכלא, זה המחבלים. רוצה הוכחה לזה? בואו תשמעו מה היא עוד מוסיפה ומספרת לנו. אני רואה להגיד לך גם שהיה סוהר שקוראים לו שהוא מצא אצל עטלה סוני פלייסטיישן, והוא אמר לה שאתה תלך ואתה תעלה למגדל, אתה פה יותר לא תעבוד, יותר לא עבד שם.
כן, חבר הכנסת יואב קיש, יושב ראש ועדת הפנים של הכנסת, כבר הודיע אתמול שהוא מכנס את הוועדה, ועדה שהוא עומד בראשותה, בשביל לדון בממצאי התחקיר שלנו, ואנחנו כבר יכולים להודיע שנציבת השב"ס, אופרה קלינגר, תגיע לדיון הזה, תיתן שם תשובות, ויהיה נורא מעניין לשמוע מה היא תאמר. ואני עדיין שואל ורוצה לשאול, איכן כל ארגוני האנשים שמילאו את פיהן מים, לא נתנו הכחשה אחת רצינית לסיפור הזה? ודנה, יש לי תחושה שאם בראשות שירות בתי הסוהר היום היה עומד גבר, כבר היו מעמידים אותו מזמן על הגרדום. לירן, תודה רבה, תמשיך לעקוב. פרשננו ארז וינר, זה פשוט נורא מסרסרים בסוהרות כדי לשמור על שקט אצל אגפי המחבלים? הסיפור הזה הוא נוראי, באמת לירן פה ועבודה שעושה בחודשים האחרונים על שירות בתי הסוהר, צריכה לפתוח לנו זרקור יותר רחב. הסיפור הזה צריך לטפל בו, אבל באמת, אם כבר, מה שנקרא, פתחנו את תיבת פנדורה והכנסנו את היד פנימה, אז בואו נעשה את העבודה עד הסוף. זה דורש לא ועדת בדיקה פנימית, ולא בדיקה של השב"ס, ולא היחב"ס. פה צריך ועדת חקירה ממלכתית שתבדוק מדוע רוצחים שאנחנו שמים בבתי הסוהר, מכתיבים מי ולמה וכמה ואיך, והעולם שותק. הם בעצם קובעים את הכל, סדר היום והאוכל והתפילות והסוהרות, ופשוט לא להאמין, והגיע הזמן שנעשה לזה סוף. לא באמירות, לא בהצהרות, אלא בפעולות. ארז, על חלק מהדברים שהיא אמרה, ויתרנו כי הם היו כל כך קשים לשמיעה. גם זה מזעזע. כן, בועז, המציאות הבלתי נתפסת של המחבלים בכלא נחשפת, ועוד יותר גרוע מכך, הסוהרות שלנו שנאלצות לעבוד איתם. כן, קודם כל לא מובן בכלל למה בנות עובדות עם מחבלים. אני לא מצליח להבין את זה בכלל כנועל. אבל לקחת ולחייב מישהי כדי לספק את החמדנות של המחבלים, הרוצחים האלה, בכלל של אף אחד, אבל בטח של מחבלים. אני אזכיר לכם, עד לפני שבועיים הסיפור הגדול היה מונדיאל. איפה מונדיאל? זה אפילו לא מתקרב לסיפור המטורף הזה שהולך להביא, ואני אומר את זה שוב, כי נחשפתי לחלק מהחומרים של איראן הביא, זה הולך להביא לעריפת ראשים בשב"ס, זה הולך להביא לתביעת ענק נגד המדינה, הסיפור הזה לא יסתיים כאן, וכמובן עם עדויות נוספות של איראן מן הסתם עוד יביא. בהחלט, ולירן, אנחנו עוד נמשיך ונעסוק בסיפור הזה, יהיה כאן בהמשך רמי עובדיה, לשעבר בכיר במודיעין שירות בתי הסוהר, ואנחנו כמובן נמשיך ונעקוב. תודה לירן בינתיים. תודה, דנה.